איציק שמולי. תמונת השבוע שלי היא כמובן פרסום הפרוטוקולים של דוח ועדת טרכטנברג, שאולי מלמדת יותר מהכל על הפער הבלתי מוסבר בין המצב שאותו ניתחו חברי הוועדה בצורה נכונה, הסיבות שהובילו לפרוץ המחאה, לבין ההמלצות הסופיות שהיו רפות ואיך נאמר קצת מינימליסטיות, וגם אותן לא יושמו בסופו של דבר. יש איזו חשיבות במצב שבו אנחנו נמצאים היום, בשעה שבה סיעות עושות כבר את המסע ומתן הקואליציוני, ושומעים על כך שמחירי הדיור ממשיכים לעלות ב-70% בחמש השנים האחרונות. מחירי החלב שבפיקוח עלו לאחרונה ב-3.5%, ואנחנו מתבשרים גם על עליית מחירי הדלק. ראוי שהסיעות שמנהלות עכשיו מסע ומתן יביאו את העניין הזה בחשבון ויכניסו את העניינים האלו לקווי היסוד של הממשלה הבאה. כמובן שאנחנו נמשיך לעשות את העבודה הזאת גם מהאופוזיציה.